שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום הלכתי למסעדה כדי לקחת טייק אווי, לקנות אוכל ולהביא אותו לביתי. טייק אווי, לקנות את האוכל במסעדה ולקחת אותו הביתה. אז עשיתי את ההזמנה שלי, אמרתי להם מה אני רוצה לאכול, שילמתי, ואז אני מחכה שהאוכל יהיה מוכן. פתאום באים שני ילדים ואומרים לי, אבא קריר, אתה אבא קריר? אפשר להצטלם? אז הצטלמתי איתם. איזה ילדים נחמדים. אחרי כמה דקות באו שלושה ילדים לא נחמדים, והם לא אמרו לי, אבא קריר, שלום, אפשר לזה, אתה אבא קריר, אפשר להצטלם איתך? לא, הם אמרו, אבא קריר, אבא קריר, אבא קריר, אבא קריר. אלה ילדים לא נחמדים. אז רק רציתי בסרטון הזה פשוט להגיד לכם שאם אתם ילדים נחמדים, אז תיזהרו כשאתם חוצים את הכביש, תסתכלו ימינה ושמאלה וכל הכיוונים ותחצו בזהירות. ואם אתם ילדים לא נחמדים, תתפרצו לכביש, תרוצו בין המכוניות, תרוצו, תקפצו לתוך הכביש, במיוחד אם יש מסעית. זה מה שרציתי להגיד לילדים. להתראות.